בעזרת השם, נתחיל היום ללמוד תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה י"ג, ובדרך כלל אנחנו נוהגים, אחרי תשעה באב, נתחיל קצת להתכונן לקראת ראש השנה. ידוע שאצל רבנו, ראש השנה זה היה עניין גדול מאוד, ואנחנו צריכים להתכונן לקראת ראש השנה, לדעת, ללמוד קצת מה המשמעות ולמה רבנו דיבר על ראש השנה, שזה הדבר הכי גדול, הכי גדול בכל השנה, בכל הפעולות הרוחניות. אז רבנו העמיד את העניין של ראש השנה בראש הסולם, שזה הדבר הכי חשוב, החשוב ביותר. ויש בזה הרבה מאוד דברים ויסודות מאוד עמוקים בעניין של ראש השנה, וכמעט כל המצב שלנו בפרטיות, כל אחד מאיתנו, והמצב של כלל עם ישראל תלוי בזה. ולפי מה ששמענו מהצדיקים, בפרט ראש השנה הזה. עד כדי כך שסיפרו לי שהרב קוק מטבריה אמר שראש השנה הזה הוא גורלי ביותר, ואולי הוא ראש השנה האחרון. ככה היה לשונו של הרב קוק. אז אנחנו בעזרת השם נתחיל ללמוד קצת את ענייני ראש השנה, להתכונן לזה. ונתחיל היום בתורה, בליקוטי מוהר"ן, תורה י"ג. זה בהמשך התורה רבנו מזכיר ולמד אותנו נקודה מסוימת בעניין של ראש השנה. ובהתחלה, בתחילת התורה רבנו מדבר על יסוד אחר, על נקודה אחרת. ונתחיל מההתחלה. רבנו אומר, להמשיך השגחה שלמה אי אפשר אלא עד שישבר תאוות ממון. ושבירתה הוא על ידי צדקה. וכשאדם זוכה לשבור את אהבת ממון, לעשות מסע ומתן באמונה. ומה זה מסע ומתן באמונה? ששמח בחלקו ואינו רץ להעשיר. ואז הוא זוכה לשמחה. והשמחה היא שהוא שמח בחלקו. וזה בחינת קטורת, שמקשר חימום הלב עם הרוח. לכן כתוב במשלי קטורת ישמח לב. ובהמשך רבנו אומר, וזה בחינת התגלות משיח, שכשיבוא משיח צדקנו, אחד הדברים, התיקונים הראשונים שיעשה רבנו בעולם, יבטל את החמדת ממון. כמו שכתוב בספר ישעיהו, ביום ההוא ישליך האדם את אלילי כספו ואלילי זהבו. וזה מה שכתוב, רוח אפנו משיח השם. בכל זמן שיש עבודה זרה זו של ממון בעולם, יש חרון אף בעולם, יש דינים בעולם. וכפי הביטול של עבודה זורה זאת, כן יתבטל החרון אף. ואז יתגלה חסד בעולם, וכשיתגלה החסד הזה, יתגלה דעת, וזה בחינת בניין בית המקדש. כמו שכתוב, אני ברוב חסדך אבוא ביתך. ולכן אמרו חכמנו זכרונם לברכה, כל מי שיש בו דעת, כאילו נבנה בית המקדש. הרבנו כהרגלו בקודש, בתוך כמה שורות, יכניס פה אין ספור נקודות ויסודות, ורק להתחיל ללמוד את מה שרבנו אומר פה, אפשר הרבה זמן ללמוד את זה. אנחנו לא ניכנס לכל הצדדים שרבנו אומר, נדבר על כמה נקודות בקטע הראשון, בפסקה הראשונה שרבנו עכשיו דיבר. רבנו אומר, הוא מתחיל בזה, הוא מתחיל את הקטע הזה, והוא אומר, להמשיך השגחה שלמה, אי אפשר אלא על ידי שישבר תאוות ממון ושבירתה על ידי צדקה. אז אנחנו צריכים להבין פה כמה נקודות. דבר ראשון, מה רבנו מתכוון כשהוא אומר להמשיך השגחה שלמה? מה המשמעות של המילים האלה? להמשיך השגחה שלמה. וכי הקדוש ברוך הוא לא משגיח השגחה שלמה? מה עכשיו? הקדוש ברוך הוא לא משגיח השגחה שלמה, אנחנו אומרים אין עוד מלבדו. הקדוש ברוך הוא עושה ויעשה את הכל. אז מה זה נקרא להמשיך השגחה שלמה? צריך להבין את זה. דבר שני, שרבנו אומר, צריך לשבור את אהבת הממון. גם זה לא ברור. מה זה נקרא לשבור את אהבת הממון? האדם עובד כדי להרוויח כסף בשביל המשפחה שלו, זה לא נקרא אהבת ממון. הוא צריך את זה. הוא מצידו, הרבה אנשים היו אומרים, אני מצידי, תן לי את זה, אני לא עובד, לא רוצה לעבוד. אבל אני חייב לעבוד, אני צריך לעשות השתדלות בשביל להביא ממון. ובשטות זה לא תאוות ממון, שאדם עושה השתדלות להרוויח כסף, בפרט אם יש לו משפחה וצרכים, זה לא נקרא תאוות ממון. צריך להבין מה זה, רבנו אומר, מה זה נקרא תאוות ממון.
ורבנו אומר, ולשבור את התאוות ממון זה על ידי צדקה. אז נראה את הנקודות האלה כהן היסודיות ביותר בקטע הזה שקראנו. רבנו אומר, קודם כל להמשיך הצדקה שלמה, מה הכוונה? צריך להבין מה רבנו מתכוון. בוודאי, מתחילת בריאת העולם ועד הסוף ואחר כך, תמיד הקדוש ברוך הוא משגיח, עושה, יוצר, בורא, מעציל ומהווה את כל הבריאה, ואין עוד מלבדו, זה ודאי. הנקודה היא שאנחנו בעצמנו לא תמיד רואים את זה. אנחנו לא חיים את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. הרבה פעמים, זה העבודה שלנו, זה הניסיון שלנו בעולם הזה, שאנחנו מרגישים שיש פה דברים אחרים, יש פה מציאויות אחרות, יש פה כוחות אחרים שפועלים בעולם. נדמה לנו שיש מציאות שנקראת חמאס, שיתר לנו עד לפני כמה ימים 2,000 טילים. אנחנו חושבים שיש גם את נתניהו, שהוא המוח שדואג לפתור את הבעיות, וכן הלאה. נדמה לנו גם שיש גויים שעכשיו החליטו שעם ישראל היה מאוד מאוד אכזרי במלחמה הזאת. השם מרחם על עם ישראל, כמה היינו אכזרים במלחמה הזאת. ירו עלינו 2,000 טילים, וברוב חוצפתנו העזנו להגיב על זה. אז עכשיו דנים אותנו על הדבר הזה, זה לא פשוט. מה פתאום יהודים מגינים על עצמם? ויש מנהיגים בעולם שהורגים חצי מהעם שלהם, אין בזה שום בעיה, זה מאוד מוסרי. אבל יהודים שהעיזו ברוב חוצפתם להגן על עצמם, שיורים עליהם בלי הפסקת טילים, זה חוצפה. זה צריך להבין מה מסתתר פה בעומק הדבר. אמרתי למישהו שהוא סיפר לי את זה, אמרתי לו, תראה, כנראה שאלה שיוצאים כנגדנו, הם טוענים כנגדנו שאנחנו לא מספיק מאמינים בקדוש ברוך הוא. הם רוצים שאנחנו רק לסמוך על הקדוש ברוך הוא במלחמה, לא לעשות שום השתדלות. אולי זה בא מאיזו נקודה טובה. אז מה זה השגחה שלמה? אז רבנו אומר, השגחה שלמה זה, אנחנו נמצאים בתוך הסתרה, ואנחנו לא רואים את הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא רואים איך שהוא באמת מנהיג את הכל. להמשיך השגחה שלמה זה הכוונה לגלות, שזה יתגלה לנו ומתוכנו גם לכל העולם את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. זה מה שרבנו מתכוון במילים להמשיך השגחה שלמה, זה להמשיך את הראייה שלנו, את היכולת שלנו לראות שבאמת השם עושה את הכל. וזה קשה. זאת אומרת, אף על פי שאנחנו אומרים, מדברים, שיחות חברים, מתחזקים באמונה, אז אנחנו אומרים שאין עוד מלבדו. אבל ביום יום, בתוך המציאות של החיים שלנו, אנחנו לא חיים ככה. אנחנו לא רואים שהקדוש ברוך הוא באמת, הוא שומר עלינו והוא עושה את הכל ואין עוד מלבדו. נדמה לנו שעדיין יש פה עוד כוחות בעולם. ולראות שיש עוד כוחות בעולם, זה נקרא פגם האמונה. שאנחנו עדיין לא רואים אותו בשלמות, לא רואים את הקדוש ברוך הוא בשלמות. מה העבודה שלנו בעולם הזה? לזכות לראות איך באמת לחיות את זה בתוכנו. לחיות בדעת, לחיות בלב, בהרגשת הלב, איך שבאמת אין עוד מלבדו. אם אדם שהיה אזעקות, אבל אדם מרגיש פחדים, או שאדם בכלל, לפעמים מישהו סיפר לי, אומר לי, אתה יודע כמה אני כועס על הישמעאלים האלה, רוצחים, כל זה טוב ויפה, אבל בבחינה מסוימת, הכוונה, בבחינה פנימית יותר. כשאנחנו נכנסים יותר פנימה, זה נקרא פגם האמונה. בנקודות האלה, אנחנו לא רואים את הקדוש ברוך הוא. אנחנו רואים כוחות, אנשים, מציאויות פה בעולם הזה. וזה העבודה שלנו בעולם, בשביל זה הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם הזה. שלח אותנו לעולם של הסתרת פנים, ובתוך העולם הזה אנחנו מחפשים את הדרכים, את האמצעים לראות שבאמת אין עוד מלבדו. שאיך שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל. אז זה העבודה שלנו. האדם יורד לעולם, הוא יורד להסתרה. הנשמה, לפני שהיא באה לעולם, כתוב בספרי המקובלים, שהנשמה שהיא לפני שהיא באה לעולם, היא רואה את הכל, היא יודעת את הכל. הנשמה יודעת שאין עוד מלבדו. אבל ברגע שהנשמה יורדת לעולם, אז כתוב בספרי המקובלים, היא מתלבשת בגוף. אבל לא רק בגוף היא מתלבשת, היא מתלבשת, זה נקרא בנפש, ככה בלשון הקבלה, מקליפת נוגה. מה זה הכוונה נפש מקליפת נוגה? קליפת נוגה, זה, היא מעורבבת מטוב ורע. עכשיו יש בתוכה, הנשמה שלנו בתוך קליפת נוגה. טוב ורע. לפעמים אנחנו טובים, לפעמים אנחנו רעים. לפעמים אנחנו רואים את הקדוש ברוך הוא, לפעמים אנחנו לא רואים את הקדוש ברוך הוא. את זה אנחנו צריכים לתקן. זה התיקון שלנו בעולם, זה את הלבוש הזה, את הלבוש הרוחני שנקרא קליפת נוגה, והתיקון שלו על ידי זה שנזכה לראות שאין עוד מלבדו. לחיות את זה שבאמת הקדוש ברוך הוא אין עוד מלבדו. הוא עושה את הכל, יוצר את הכל, מהווה את הכל.
אבל זה העבודה שלנו, זה, בשביל זה באנו לעולם, מתקן את זה. והתורה והצדיקים מלמדים אותנו באיזה דרך נלך כדי לתקן את זה. ובתורה הזאת רבנו אומר לנו דבר מאוד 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 עמוק, מאוד מאוד יסודי. רבנו לא אומר לנו שתאוות ניוף, פה בתורה הזאת לא מדבר על גאווה, לא מדבר על כבוד, רבנו אומר תאוות ממון. תאוות ממון. אומר רבנו, רבנו מגלה לנו, אין דבר שמסתיר את הקדוש ברוך הוא לאדם יותר מאשר תאוות ממון. התאוות ממון זה, רבנו, לפי שיטת ברסלב, יותר גרוע מכל התאוות. יותר גרוע מכל התאוות. אפילו רבי נתן כותב את זה, אומנם הוא מתפלפל בזה, רבי נתן אומר שתאוות ממון יותר קשה לצאת ממנה ולברר אותה ולתקן אותה, אפילו מהתאווה הידועה. אפילו מהתאווה הידועה שזה יקרא תאוות ניוף. אפילו יותר קשה מזה. ואין דבר שמסתיר לאדם את היכולת להתחבר, התחברות פנימית עמוקה עם הקדוש ברוך הוא, יותר מאשר התאוות ממון. זה אצל רבנו, זה רבי נתן כותב, אצל רבנו תאוות ממון זה נקרא אבי אבות התאומה. זה הדבר הכי הכי קשה להסתיר את זה. וראינו השנה, ראינו השנה, לא הספקנו לדבר על זה, בדיוק היה תשעה באב ביום שלישי שעבר. אז ראינו, הרי חז"ל אומרים, חז"ל אומרים, זה גמרא במסכת יומא, על מה נחרב בית המקדש השני? חז"ל אומרים, אנחנו יודעים את זה, על שנאת חינם. זה כתוב בגמרא במסכת יומא, בגמרא הבבלית, בגמרא הירושלמית, כי יש שתי גמרות, יש ירושלמי ויש בבלי. בגמרא הירושלמי, גם במסכת יומא, כתוב על מה חורבן הבית. הגמרא אומרת, כן, על שנאת חינם, גם בירושלמי כתוב על שנאת חינם, מוסיפה שמה הגמרא עוד דבר, על מה שהיו רודפים את הממון. על זה נחרב בית המקדש. ראיתי במפרשים שמסבירים, אדם שרודף אחרי ממון, אדם שנופל בתאוות ממון, נופל לשנאת חינם. השורש של שנאת חינם, זה התחיל מהתאוות ממון. אנחנו רואים, מכאן, מכל זה אנחנו לומדים, עד כמה התאווה הזאת היא קשה. אבל מצד שני, מצד שני, הרי בן אדם, בפרט שיש לו משפחה, יש לו ילדים, יש לו אחריות על החיים, גם אם אין לו משפחה וילדים, יש לנו אחריות על החיים. אדרבה, התורה מצווה על האיש לדאוג לפרנסת הבית. כתוב בכתובה, כל מי שהתחתן וחתם על הכתובה, אז בכתובה כתוב שאדם חייב לדאוג לפרנסת הבית. על מצד שני, אבל הבן אומר, תאוות ממון זה תאווה מאוד קשה. לכן אנחנו צריכים לדעת שעצם העובדה שאדם דואג לפרנסה זה לא תאוות ממון. זה לא תאוות ממון. זה מותר לאדם, ולא רק מותר, הרבה פעמים אדם חייב גם לעשות את ההשתדלות בפרנסה. אבל עם כל זה אנחנו צריכים לדעת איך לעשות את ההשתדלות. לא כל דרך מותרת. לא כל דרך מותרת לנו. והלימוד, הקושי הגדול של הבירור של התאוות ממון, אם לא היינו צריכים בכלל לעסוק בממון, היה לנו קל. בסדר, אז היינו יודעים, זהו, לא מתעסקים עם זה, וזה לא שייך לנו. הבעיה היא שכל יום אנחנו צריכים להתעסק עם זה, וכל יום יש לנו התמודדויות עם העניין של הממון, ועם כל זה אומרים לנו, תיזהר לא ליפול לתאוות ממון. אז אנחנו פה צריכים לדעת איך אנחנו זוכים כן לעסוק בענייני הפרנסה, בענייני הממון, אבל לא נופלים לתאוות ממון. רבנו אומר לנו פה, כבר רבנו פה אומר לנו, עצה אחת. היא עצה מאוד יסודית. רבנו אומר, לשבור את התאוות ממון זה על ידי צדקה. מה זה על ידי צדקה? אדם הרוויח ממון, קיבל ממון, לא משנה. או שהוא עשה איזשהו עסק, נתנו לו כסף, איך שלא יהיה, מיד, תדע לך, הדבר הראשון שתעשה בממון, הדבר הראשון, תיתן צדקה מתוך זה. לא צריך לתת את הכל, אדם צריך לצרכים שלו, אבל נתנו לך ממון, קיבלת, לא משנה באיזה אופן, מיד תיתן מהממון הזה צדקה. כמה לתת? זה שאלה, יש בזה שאלות בהלכה, בכל מיני צדדים יש על הדבר הזה, וגם אם האדם, גם אם האדם דחוק, והוא צריך מאוד את הכסף, קיבל 100 שקל, והוא באמת צריך 300 שקל עכשיו. לפעמים הוא קיבל 100,000 שקל, הוא צריך 300,000 שקל. זה, איך שלא יהיה, לא משנה, קיבלת, אתה לא יכול לתת הרבה, תן משהו מזה. אפילו מעט, אבל אל תעת, לעולם, שלא יהיה מצב, אדם מקבל ממון שלא נותן מתוך זה חלק. הבן אומר, עצם הנתינה כבר עושה תיקון גדול מאוד בדבר הזה. ולך תחפש מיד מישהו שצריך את זה,
בפרט אם הוא, בפרט אם הוא עני, תלמיד חכם, אז מיד, מיד תיתן, מיד תיתן משהו מזה. לא משנה, אחד המרבה, אחד הממית. אם אין אפשרות לתת הרבה, זה מצוי מאוד, אין, לפעמים אין אפשרות לתת הרבה, לא משנה. איך שלא תוציא ממך חלק מהממון. מדוע? מסביר, כתוב בספרי המוסר, כתוב על זה דבר מאוד גדול. האדם מאוד קשור בנפש עם הממון שהגיע אליו. זה ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, יש לנו התקשרות חזקה מאוד עם הממון שמגיע אלינו. אנחנו כדי לתקן את ההתקשרות הזאת, איך מתקנים? ישר נותנים מזה משהו. ברגע שנותנים, קיבלת 100 שקל, תן 10 שקל צדקה. קודם כל תוציא מתוכך, זה כבר, עצם העובדה שאנחנו מוציאים מתוכנו, זה כבר מתחיל לשבור את התאוות ממון. זה דבר אחד. דבר שני, כל עסק שקשור לממון, או שקשור לממון, זה אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, צריך מאוד להשתדל לעשות אותו עם תפילה ודיבור עם הקדוש ברוך הוא. אתה הולך עכשיו לעשות איזשהו עסק, אתה פותח עסק, מסע ומתן, תתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא על הדבר הזה. מה לדבר? תגיד לקדוש ברוך הוא, יהי רצון שזה יהיה ביושר, שאני לא אקשל פה בגזלה, שאני אעשה את זה בשמחה, אני אסתפק במה שאני מקבל. אז הדיבור, ברגע שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, על הדבר שאנחנו עוסקים בו, זה התיקון השני שרבנו מלמד אותנו בדבר הזה. וזה תיקון מאוד גדול. לאחר מכן, צריך לראות כל אחד לפי העניין שלו, להשתדל מאוד, מאוד מאוד להשתדל, לעשות את הדברים על פי ההלכה. ההלכה בדיני ממונות, זה דבר מאוד מאוד לא פשוט, ההלכה בדיני ממונות. אני קצת אסביר. אולי אתם לא כל כך מכירים את זה, אבל בבתי הדין הרבנים הרבה פעמים מגיעים מחלוקות ממוניות בין אנשים שותפים בעסק, הכל, אין, ברור השם, יש אין ספור מחלוקות. עצם העובדה שמגיעים לדין תורה זה כבר טוב, שהולכים לדין תורה שלא הולכים למקום אחר. יש כאלה שמסוגרים את העניין שלהם בדרכים אחרות. יש מישהו השבוע אמר לי, היה לו איזה בעיה, אומר, ברור השם, הוא היום צדיק מאוד גדול, אומר, אבל בעבר הייתי פותר את זה בעשר דקות. שיחת טלפון, אחת אני עושה לאנשים שאני מכיר, והם בואו שיחת טלפון, פתרו לי את כל הבעיה הממונית, ואין בעיה הממונית. אפשר לפתור את זה בכמה דקות, את הבעיה הממונית. יש דרכים אחרות ללכת לבית משפט, אבל פה צריך לדעת, כשהולכים לדין תורה, יש נקודה מאוד עמוקה בזה, תיקון מאוד גדול בזה, שאף אחד לא יצטרך להגיע לזה. אבל לשמור על ההלכה בדיני ממונות, זה נקודה מאוד מאוד חשובה. מדוע? מי שנתקל בזה, שבאים לדין תורה, הרבה פעמים אחד הצדדים מרגיש שרימו אותו, עבדו עליו, שגם הדין תורה עבד עליו. גם הדין תורה רימה אותו. מדוע? מדוע? וכיוון שקראתי לפני כמה חודשים איזשהו דבר תורה מאחד מהפוסקים הגדולים בדיני ממונות, והוא כותב שם דבר מאוד עמוק. באמת, אנחנו לא תמיד מבינים את ההנהגה של התורה בדיני ממונות. לפעמים יוצא דברים שהם לכאורה לא מובנים. נגד, בפשטות לא היינו מתנהגים ככה. לפי השכל שלנו, לא היינו מתנהגים ככה. ובכל אופן התורה אומרת לנו, כן תתנהג ככה. מדוע? אז הוא מסביר דבר מאוד עמוק. הוא אומר שהרבה פעמים שיש מחלוקות בין אנשים בדיני ממונות, לפעמים המחלוקות האלה הם נמשכים לא מהגלגול הזה, זה כבר בא מגלגול קודם. בין שני האנשים האלה, ראובן ושמעון, לפעמים זה כבר סיפור עתיק יומין, דברים שאני מתגלגלים לפעמים. וכשבאים לדין תורה, אז הקדוש ברוך הוא מנהיג בדרך התורה שיהיה פה סגירת חשבונות צודקת, לא רק מהגלגול הזה, אלא מכל הגלגולים ששני האנשים האלה יש ביניהם מחלוקות. ואנחנו, מאיפה אנחנו יכולים לדעת כאלה דברים? לכן, אם קורה משהו בדין תורה שלא מובן לנו, להבנה שלנו ולעיניים שלנו, צריך לדעת, זה עכשיו אולי, לפי הראות של עכשיו, זה לא צודק, אבל זה צודק מחשבונות אחרים שהעיניים שלנו לא רואות. לכן, אנחנו בעזרת השם שאף אחד לא יגיע לדין תורה. אבל מה כן? צריך להשתדל, מי שעוסק בעסק, לשאול, לברר או ללמוד או לברר איך צריך לעשות את הענייני הממונות על פי התורה, על פי ההלכות. כשאדם עושה את זה על פי ההלכות, הוא יוצא ידי חובה כל הדברים. גם מה שהעיניים שלנו
לא יודעות. אז זה השלוש נקודות הראשונות, היסודיות, בעניין של התיקון של התאוות ממון. רבנו אומר פה שקודם כל מקבלים ממון שאדם ייתן צדקה. מי את ייתן צדקה? כמה שאתה יכול. אתה יכול לתת שקל, תן שקל. העיקר שמשהו יצא ממך. עצם העובדה שיצא ממון מהאדם ונתן את זה לזולת, הוא שבר בתוכו איזה כוח פנימי של התקשרות עם הממון. כך הוא מתחיל לשבור את התאוות ממון. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני זה להתפלל על זה, לבקש. כל פעם שיש איזה עניין ממוני, תמיד, לא משנה באיזשהו בחינה, תמיד לפני זה תקדים שתי דקות של שיחה עם הקדוש ברוך הוא הזה. מה תגיד לקדוש ברוך הוא? תגיד לו, יהיה רצון שהזכה לעשות את זה ביושר, על פי ההלכה, על פי הרצון שלך. זה שיחה קצרה, זה התיקון השני. והתיקון השלישי זה להשתדל כל אחד, כמה שהוא יכול, יש לו ענייני ממון, תברר את ההלכה בדבר. מה התורה אומרת? כי העבודה שלנו זה להשתדל, איפה שאנחנו צריכים להתחבר עם ההלכה. בפרט בדיני ממונות. בפרט בדיני ממונות. וזה אומר הירושלמי, דבר נורא והיום. הירושלמי אומר, אין דבר שמעורר שנאת חינם בין בני אדם כמו תאוות ממון. וראינו את זה הרבה פעמים, לצערנו הרב. היו שני אנשים, היו בכל תחומי החיים, היו חברים מאוד מאוד טובים. מה זה חברים טובים? מוכנים למסור את הנפש אחד על השני. ובאמת, באמת מוכנים למסור את הנפש. הגיע למצב שהיה ביניהם איזה עסק ממוני, הרבה פעמים שהייתי מעורב בכאלה דברים, היינו רואים כאילו זה שני אנשים אחרים לגמרי. מתלבש להם איזה נשמה אחרת. מגיעים לממונות, זה בן אדם אחר לגמרי. הכוח של הממון הוא כל כך חזק אצלנו בנפש, שהוא יכול לשנות את האדם כאילו יש לו בכלל אישיות אחרת לגמרי. וזה, לכן רבנו אומר, עיקר תיקון האמונה לראות את ההשגחה הפרטית, עיקר תיקון האמונה לראות את ההשגחה הפרטית, לראות את הקדוש ברוך הוא, רבנו אומר זה לשבור את התאוות ממון. ולשבור את התאוות ממון זה כמו שאמרנו, בשלוש עצות, צדקה, תפילה ולהשתדל לראות את ההלכה שיש בדבר הזה. ולדעת, לדעת, זה ניסיון עצום, זה ניסיון עצום ונורא הדבר הזה. זה דבר אחד. עכשיו רבנו אומר, רבנו מלמד אותנו פה כמה נקודות. רבנו אומר שעל ידי שאדם, או כפי כמה שאדם זוכה לשבור את התאוות ממון, ככה אדם זוכה לשמחה. בתורה אחרת רבנו אומר, זה לימוד נורא והיום מה שרבנו אומר פה. רבנו אומר, מדוע האדם נופל לעצבות, דכדוך הנפש, מראה שחורה, כמובן יש בזה הרבה דרגות, מדוע? רבנו אומר, בגלל התאוות ממון. התאוות ממון, אדם, כשאדם יש לו תאוות ממון, יכול להיות שהוא קיבל עכשיו 2 מיליון דולר. לפעמים יש אנשים שקיבלו בבת אחת 2 מיליון דולר. אבל אם זה בא מתאוות ממון, אז הכסף הזה לא גורם להם בכלל שמחה ואושר. הפוך, זה יגביר להם עוד יותר את המראה השחורה. וצריך לדעת שרוב העשירים, רוב העשירים הם אנשים עצובים. הם בכלל לא שמחים. סתם, זה כזה הצגות כאלה, זה נראה כאילו הם שמחים. אם הם מחוברים עם אמונה, אם אנחנו רואים הקדוש ברוך הוא, עד רבה. חז"ל אומרים, יש כסף השמור לבעליו לברכה, אבל יש גם כסף שמור לברכיו לרעה, לקללה. זה רק מוסיף להם קללה בדבר הזה. יש כסף שהוא קללה. היה סיפור לפני כמה שנים, שמעתי את זה מאחד מהצדיקים של שובו בנים. הוא היה שם במקרה הזה. היה יהודי היה אצל הרב ברלנד, וסיפר לו שהוא מכור להימורים. מכור להימורים. אז באותה תקופה, מי שזוכר, היה ביריחו, היה שם בתי הימורים, היו הולכים שם להמר. אז הרב אמר לו, תשמע, תלך עכשיו, תיסע היום בלילה, בערב, תיסע שם ליריחו, תשב ותאמר ואתה תרוויח הרבה כסף, ותביא לי את כל הכסף. בסדר, היהודי הזה, כשמע מה שהרב אמר לו, נסע, הרוויח 200,000 דולר. לקח את כל ה-200,000 דולר, בא לרב עם 200,000 דולר. איכשהו רצה לתת לו את הכסף, לרב, רצה לתת לו את הכסף, הרב אמר, לא, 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 לא. אני לא רוצה את הכסף הזה, שים את זה על השולחן. הרב לא רוצה לגעת בכסף הזה. שם את הכסף הזה על השולחן. עכשיו הוא אמר לו, תשמע, ברחוב, מי שמכיר בירושלים, ברחוב שאיפה שהרב היה גר, אז יש שם כנסייה. אמר לו, מחר, כל יום בשעה 14:00 בצהריים, הכומר יוצא מהכנסייה. אתה מחר מחכה לו, ת
אתה לוקח את כל ה-$200,000, אתה שם לו את זה בידיים ואתה הולך. והוא חושב שהוא צדיק, יסוד עולם, אז איזה מישהו רוצה לתת לו צדקה. זה פדיון אולי, רוצה לתת פדיון לקומר. אתה נותן לו את כל הכסף. כך היה. הוא אמר, מה שהוא אומר אני עושה. הלך, נתן את זה, באמת חיכה בצהריים לקומר, איך שהקומר יצא, בא נתן לו, שם לו את כל ה-$200,000 ביד, ואמר, והלך, לא אמר לו כלום, אמר לו, אל תגיד לו כלום, רק תיתן לו ותלך. הלך. שלוש שעות אחרי זה, שמעו ברמקולים של הכנסייה, שהם הודיעו על ההלוויה של הקומר הזה. אז אחר כך, אז זה סיפר לי, סיפר לי את זה, מי שמכיר אותו, הרב שמשון וולך, אחד מהצדיקים של ירושלים, אז הוא אמר, אז הוא סיפר לי, שהרב אמר, אתה יודע כמה דינים היה בממון הזה? כל הסטרה אחרה התלבשה בממון הזה. יש, זה מה שחזל אומרים, יש כסף שמור לבעליו לכללה, זה פחד פחדים, הכסף. אז כדי שלא יהיה כסף, אנשים רודפים אחרי כסף, הם לא מבינים, והם מוספים, מכניסים להם לתוך הבית כסף, הם לא מבינים שהם הביאו דינים לתוך הבית. לכן חזל לא סתם קוראים, איך הם קוראים לכספים? חזל, דמים. למה הם קוראים לדמים? דמים זה לשון דינים. לפעמים יש ממון שהוא כולו דינים. אדם שמח, הבאתי $100,000 הביתה, הבאת 1,100 מזיקים הבאת לתוך הבית. אתה לא יודע איזה, השם מרחם, איזה מזיקים הבאת לתוך הבית. אבל אם אנחנו הולכים בדרך שהבן אמר, שנותנים צדקה, תפילה, ושומרים על ההלכה, אז זה לא כך. אז הכסף הזה, בעזרת השם, יש בו הרבה ברכה. הפוך, ונהפוך הוא. אז זה מה שרבנו אומר פה, הנקודה הנוספת, רבנו אומר כך, רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול בדבר הזה. כשאדם זוכה לשבור את התאוות ממון, אדם זוכה לשמחה. וכשאדם נופל בתאוות ממון, הוא מאבד את השמחה. השמחה לא יעזור, יתנו לו $100,000,000. וכל דולר שהוא יקבל, אם זה בדרך של תאווה, בדרך של התאווה, אז רבנו אומר, כל דולר זה יהיה עוד דיכאון. אז מתוך ה-$100,000,000, בסדר, יהיה לו $500,000 לשלם איזה פסיכולוג, ועוד $100,000 לכדורים מיוחדים, מאוד טובים, שמוצאים אותו מהדיכאונות. זה כן, יהיה לו כסף בשביל זה. יהיה לו כסף לטפל בדיכאונות שלו. אבל הוא לא יצא מזה. אז רבנו אומר שזה השמחה. השמחה שאנחנו זוכים לעבוד על הנקודה הזאת. וזה משהו סגולי. אני רוצה להגיד משהו מניסיון שראיתי. זה משהו סגולי. אדם עובד על התאוות ממון, אדם יראה, פתאום שהוא אדם יותר שמח. הוא מתחיל לזכות לשמחה. זה מיד רואים את זה. אחד דבר מוליד את זה מוליד את זה. אחר כך רבנו אומר, לא רק זה, רבנו אומר פה עוד משהו, שהוא לא פשוט. רבנו אומר, וזה בחינת התגלות משיח. רבנו בכלל מקשר את זה עכשיו, את כל העבודה הזאת, רבנו בכלל מקשר את זה למשיח ולגאולה. רבנו אומר שכתוב בספר ישעיהו, שביום ההוא, כלומר ביום ההוא שיבוא יתגלה משיח צדקנו, ישליך האדם את אלילי כספו ואלילי זהבו. אומר רבנו, אחד התוצאות הראשונות, אחד הפעולות הראשונות של הגאולה, מה אנשים יעשו, גם הוא כותב את זה בסיפורי מעשיות, במעשה מבעל תפילה, רבנו אומר, אנשים ירצו לקחת את הכסף, כל אחד שיש לו את הכסף, הוא יסתכל, יחפש את הדרך, מה הדרך הכי מהירה שאני יכול להיפטר ממנו. אז רבנו אומר, במעשה מבעל תפילה, שכל כסף שלא בא בדרך של הקדושה, אז רבנו אומר, זה יסריח יותר ביצועה. אז אדם שיש לו בבית או בבנק הרבה כסף, אז פתאום ירגישו, אם זה לא בא בכשרות, זה לא בא בדרך של התורה, של הקדושה, אז יהיה כזה ריח רע שאנשים יחפשו דרך איך להיפטר מזה. אבל זה תהיה קצת בעיה בזמן הזה. אבל אז רואים פה שרבנו, לכן, ככה רבנו מסביר, לכן ביום ההוא ישליך אדם את אלילי כספו. אדם ישליך את כל הכסף. למה זה נקרא אלילים? רבנו אומר, היום אין לנו עבודה זרה כפשוטו. כפשוטו אין לנו עבודה זרה. אבל השורש הרוחני של עבודה זרה יש, ורבנו אומר, אין לך מידה ואין לך תאווה בעולם הזה שקשורה עם השורש הרוחני של עבודה זרה יותר מתאוות ממון. זה עבודה זרה ממש. אנשים שכל היום רודפים אחרי ממון, זה עבודה זרה ממש. ויש להם גם, ברוך השם, אדם שבתאוות ממון גם יש לו, זה נקרא מוחין דגדלות. יש לו סברות גדולות מאוד, שכל דבר שבקדושה, שהוא לא רדיפה אחרי ממון, יש כאלה שאומרים, זה ממש כפירה, זה הפקרות.
איך אתה עושה כאלה דברים? אז הבנו אומר במקום אחר, שמאוד מאוד קשה לדבר דיבורים של אמונה ודיבורים של התחזקות, בפרט בהתבודדות ובדרך של הצדיק, ככל שאדם נפל יותר לתאוות ממון. אז פה רבנו אומר, זה התגלות משיח. התגלות משיח זה נקרא לבטל את התאוות ממון. שמעתי בשם כמה צדיקים שאמרו שאחד העיכובים הכי הגדולים של הגאולה, זה מה שבאבונותינו הרבים, יש כל כך הרבה עניין של תאוות ממון בדור שלנו. זה ניסיון, לפני הגאולה, זה ניסיון. אז הבן אומר שעל ידי שמבטלים את התאוות ממון, יש בחינה של התגלות משיח. ומה זה התגלות משיח? התגלות משיח, הבן אומר, כי יש את הגילוי הכללי. אבל צריך לדעת, יש דבר שנקרא הגילוי הפרטי של המשיח. כשיבוא משיח צדקנו, יהיה מציאות רוחנית, כללית בעולם. המציאות הרוחנית, תראה, אנחנו נראה מה תהיה המציאות הרוחנית הכללית. הבן אומר, באופן פרטי, כל אדם באופן פרטי יכול לזכות שהמשיח כבר מגיע. אליו באופן פרטי המשיח הגיע. מה הכוונה המשיח מגיע אליו באופן פרטי? כוונת הדברים שהאדם יכול להיות במדרגת קבלת משיח כבר עכשיו, גם עכשיו. האדם יכול להיות במדרגה הזאת. כמובן, כשיבוא משיח צדקנו, בגלל שזה יהיה בכלל ובכל הבריאה כולה, בכל העולמות, בעולם שלנו, ודאי שזה יהיה בבחינה אחרת לגמרי. אבל מבחינת המשיח הפרטי של כל אחד, אדם יכול לזכות להתגלות משיח פרטי. כמו שרבי נתן אמר, המשיח שלי כבר הגיע. מה רבי נתן התכוון בזה? רבי נתן התכוון שהוא, מה שאדם באופן פרטי יכול להשיג עכשיו במציאות שלנו, שהגיע המשיח, אז הוא השיג את זה. וכל אחד מאיתנו יכול לזכות לזה. עכשיו, מה זה נקרא התגלות משיח כללית ופרטית? מה הכוונה של הדברים? אז רבנו אומר, וכשיתגלה משיח צדקנו, יימשך חסד בעולם. כמו שכתוב, ועושה חסד למשיכו. וכשיתגלה החסד הזה, יימשך הדעת, יימשך דעת בעולם, וזה בניין בית המקדש. עכשיו, רבנו אומר פה שלושה דברים. דבר ראשון, בזמן גילוי משיח נמשך חסד. דבר שני, נמשך דעת. מהחסד הזה זה גורם שיימשך דעת, ומהדעת הזאת נבנה בית המקדש. עכשיו אנחנו צריכים להבין מה זה השלושה דברים האלה, חסד, דעת ובית המקדש. אז זה שלוש דרגות ומציאויות רוחניות. ואנחנו יכולים לקבל את המציאויות, את המדרגות הרוחניות האלה כבר עכשיו. מה זה חסד? חסד זה היום קשה מאוד, קשה לנו מאוד, בפרט בתקופה הזאת, להרגיש את זה ולהיות במקום הזה, אבל לפעמים הקדוש ברוך הוא עוזר לכמה שעות ונותן את זה. יש הנהגה של חסד. כשההנהגה של החסד מתגלית, האדם לוקח את הנשמה, הקדוש ברוך הוא לוקח את הנשמה של האדם, מביא אותה לעולם אחר. פתאום האדם מרגיש בתוכו, אף אחד לא מדבר איתו, הוא מרגיש בתוכו, הכל טוב. אין שום דבר רע, הוא מרגיש מין הרגשה כזאת של נעימות, של עושר כזה, שהוא אומר, אם זה המצב, זה הגן עדן. ובאמת זה הערה מהגן עדן. החסד הזה, זה נמשך הערה מהגן עדן. מה שאנחנו יכולים להבין היום, בזה, כי אנחנו לא נמצאים שם, לכן קשה לנו להבין את זה. אנחנו נמצאים בהנהגה של דין. הדין, הקושי, זה בתוכנו. האדם בתוכו יש לו דין וקושי. פתאום האדם עצור. אחרי שעתיים, בסדר, התאושש מזה, יצא מזה, עשה איזשהו עניין, פתאום הוא מפחד ממשהו. פתאום הוא מאבד את השמחה. כל מיני תחושות פנימיות לא נעימות עוברות בתוכנו. כשהבנו אומר פה, מתגלה חסד, שיתגלה חסד שיבוא משיח צדקנו, זה נקרא הערת גן עדן. מה זה הערת גן עדן? הערת גן עדן, שהאדם מרגיש בתוכו, בתוך הלב שלו, בתוך הנפש שלו, הוא מרגיש שזה נועם כזה, ששום דבר לא חסר לו. הוא לא רוצה שום דבר, תן לו עכשיו את כל התענוגים של העולם הזה, הוא לא יוצא שום דבר. למה? הוא נמצא במקום הרבה יותר גבוה מכל התענוגים. וכל זה בתוך הפנימיות של האדם, בתוך פנימיות הנפש והלב של האדם, הוא מרגיש כזה שמחה, כזה עושר, כזה נועם. זה אומר דוד המלך. אחת שאלתי אותה אבקש, שיבתי בבית השם כל ימי חיי ולחזות בנועם השם. יש כזה דבר שנקרא נועם השם. כשהצדיקים זוכים לקבל את נועם השם, אז הם הנפש שלהם, בפנימיות הם כבר עכשיו בגן עדן.
וזה נקרא התגלות החסד. שיבוא משיח צדקנו, יתבטל הדין מן העולם. איפה הדין יתבטל מן העולם? איפה יתגלה ביטול הדין מן העולם? בתוך הלב שלנו זה ביטול הדין. האדם לא יעבור מצבים של כעס, של עצבות, של חרדות, של כל מיני דברים, כל מיני תחושות לא נעימות, זה הכל יתבטל. ואז מה יתגלה בתוך הלב? בתוך הלב יתגלה הנועם השם. זה דוד המלך אומר. זה מה שאני רוצה, לחזות בנועם השם. לקבל מה שאפשר, קצת עכשיו מנועם השם. כשאדם מקבל את זה ברגע אחד ובמקום אחר. אומר רבנו, רבנו אומר כך, שעל ידי שאדם שובר את התאוות ממון, אז זה בחינת גילוי משיח. מה זה גילוי משיח? מתגלה בתוך האדם הנועם השם, החסד הזה. ורבנו אומר, וזה לא נגמר, כשמתגלה החסד, הנעימות הזאת, השלווה הנפשית הזאת, העושר הפנימי, כשזה מתגלה, אז האדם זוכה לדעת. מה הכוונה? מה הכוונה זוכה לדעת? הרי הוא אומר פה דבר מאוד עמוק, שהרבה הרבה מובא בספרי הקבלה. בספרי הקבלה זה מובא הרבה היסוד הזה. כשאדם זוכה לאור הזה, לאור החסדים, לנעימות הזאת שמבקש דוד המלך, האדם מקבל מוח אחר לגמרי. האדם מקבל פתאום הבנות, דעת, להסתכל על הדברים במקום חדש לגמרי. הוא פתאום רואה את כל העולם, את כל החיים, את כל המציאות ממקום אחר לגמרי. זה נקרא התגלות הדעת. שיבוא משיח צדקנו, כתוב ותמלא הארץ דעה, כמים לים מכסים. אז יתגלה כל הרובדים העמוקים, כל הרובדים העמוקים של החיים שלנו, של המציאות שלנו, ואז יתברר לנו שבעצם אנחנו מעולם לא הבנו כלום. היה לנו נדמה כל מיני דברים, אבל באמת הכל זה עניין אחר לגמרי. כל המציאות של כל אדם, כל שנייה בחיים של כל אדם, זה הכל קשור בכלל לדברים רוחניים מאוד עליונים. זה קשור לנצח נצחים. הקדוש ברוך הוא בניסיונות האלה, בכלל בונה בכלל עולמות. עכשיו הוא בונה עולמות. כל הניסיונות שלנו זה עניינים אחרים לגמרי. אנחנו לא רואים את כל הדברים האלה. אנחנו לא מבינים, לא משיגים בדברים האלה. בהתגלות החסד, רבנו אומר, נפתח הדעת הפנימית. האדם מתחיל לראות את הדברים מתוך המקום של הדעת הפנימית. ואז הוא רואה איך הכל אחר לגמרי, כל מה שהוא חשב, היה לו איזה בעיה, בחיים שלו באיזה מציאות מסוימת, הייתה לו בעיה. בסדר, הוא ניתח את זה וחשב על זה ועבד על זה, אין ספור עבודות. ברגע שמתגלה דעת, פתאום מסתבר לו שכל העניין הזה היה עניין אחר לגמרי, בכלל עניין אחר לגמרי. דוגמה לדבר, האחים של יוסף, הם הגיעו למצרים, הם רואים את מלך מצרים, משגע אותם, מתעלל בהם. מי אתם? מאיפה באתם? אתם מרגלים? מה באתם לרגל את הארץ? מי זה אבא שלכם? יש לכם אח? תביאו אותו. עכשיו הם לא מבינים, הם רואים פה מלך גוי במצרים. מה הוא רוצה מאיתם? מה אנחנו באנו? הם אמרו לו, מה אנחנו לא רוצים שום דבר? בסך הכל באנו לקנות קצת אוכל, להבינו בארץ כנען. אומר להם, לא, באתם לרגל. וכל... אחר כך הביאו את בנימין. שהביאו את בנימין, הוא עושה איתם משחק שלם. מזמין אותם לסעודה, הם לא מבינים, מה הוא רוצה מאיתם, מה הוא מזמין אותם לסעודה? שם את הגביע במתחת בנימין, שלח אותם ממתנות, הם רק יוצאים מהעיר, שולח עליהם שליחים, תבואו, מי גנב לי את הגביע? הוא בעצמו שם את הגביע אצל בנימין. עכשיו, הם יודעים שהם לא גנבים, האחים יודעים, אנחנו ודאי לא גנבנו את הגביע. מביאים אותם בחזרה, פתאום הוא מוצא את אצל בנימין, הוא יצא... מה הם רואים? האחים, מה הם רואים? טוב עבור, שיגון, יש פה מצב של שיגון. בן אדם משוגע, משתגע שהוא רוצה לריב איתנו, אז הם משתדלים ללכת איתו בדרך טובה. בשלב מסוים, הם גיבורים גדולים מאוד האחים. האחים גיבורים גדולים מאוד. בשלב מסוים, יהודה, שהוא הכי גיבור, אומר, את כאן? מה זה, מה הוא עושה לנו? הוא בא אל יוסף, הוא לא יודע שזה יוסף. והגש יהודה אל יוסף, מתחיל לדבר איתו קשות. הוא אומר לו, תשמע, אם אתה לא מפסיק עם המשחקים האלה, אני מחריף עכשיו את מצרים. ואז הוא שואג איזה שאגה, כמה בתים שם התמוטטו בשאגה של יהודה. הוא אומר לו, אני ממשיך לשאוג, אני עוד קצת אעשה תנועות, אני פה מחריף את כל מצרים. כשיוסף רואה עד איכן הדברים מגיעים, מה הוא אומר להם? מה הוא אומר ליהודה ולאחים? אני יוסף, העוד אבי חי. מה קרה באותו רגע? באותו רגע שיוסף אמר את המילים האלה, אני יוסף, עוד אבי חי, באותו רגע נפל עליהם כזה דעת, פתאום הם מבינים את כל מה שקרה. כל התהליך הזה של כל החודשים האחרונים, שיש להם אין סוף קושיות, הם לא מבינים מה רוצים מאיתם. ברגע אחד, במשפט אחד, הכל מובן, מא' עד ת'.
הכל נסגר, הכל שלם, הכל מובן, והכל לטובה. ועד רבה, איזה דברים טובים צמחו עכשיו מזה, שיוסף גם התגלה אליהם, והכל נבנה מפה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, למעשה חזל, מדרש חזל, מדרש רבה אומר את זה. רבי נתן מוסיף על זה. אומר המדרש ורבי נתן, אומרים, ככה זה כל המציאות של החיים שלנו. כל המציאות של החיים שלנו, יש לנו כאלה דברים תמועים וקשים, ואנחנו לא מבינים למה זה קורה ככה, ולמה זה מתנהג ככה, ולמה קוראים לי כאלה דברים. באותו רגע שהקדוש ברוך הוא יגיד לכל הבריאה, זה בגאולה, אני השם, אני הקדוש ברוך הוא, זה, באותו רגע מסך יתרומם, וכל אחד יבין כאלה הבנות, בפחות משנייה זה ייקח, פחות משנייה, פתאום אדם יבין כאלה הבנות, והוא יראה את כל המאורעות של כל החיים שלו וכל מה שקרה, פתאום הוא יקבל תמונה אחרת לגמרי. מה הוא יראה? איך שהקדוש ברוך הוא היה בכל תנועה ותנועה. והיית בן שבע, מישהו נתן לך סתירה, הקדוש ברוך הוא יראה, אני נתתי לך את הסתירה הזאת. אתה יודע למה נתתי לך את הסתירה הזאת? כי אתה בגלגול הקודם נתת סתירה שהיית בן שבע. קיבלת את זה עכשיו, סגרנו חשבונות. עכשיו כל פרט ופרט מקבל את השלמות הכי גדולה שלו. אז זה נקרא הדעת שתתגלה לעתיד לבוא. איך כל הבריאה וכל המאורעות וכל המעשים, הכל זה בהשגחה פרטית לטובה ובהנהגה של הקדוש ברוך הוא. אבנו אומר שמתגלה החסד הזה שאמרנו קודם, הנועם השם, שזה בחינת הערת משיח, אז מתגלה גם דעת. אז מתגלה דעת, הדעת הפנימית, ותמלא הארץ דעה. ואדם מקבל הבנות חדשות לגמרי, הבנות חדשות לגמרי על כל החיים שלו, על כל המציאות שלו. הוא מסתכל בדרך חדשה לגמרי. וזה אומר רבנו, וזה נקרא בניין בית המקדש. אז לעתיד לבוא, יבנה בית המקדש. מה זה עכשיו? מה זה בניין בית המקדש עכשיו? כי אמרנו שזה קורה באופן פרטי, אצל כל אחד. ומסביר רבי נתן שבניין בית המקדש הפרטי אצל כל אחד שנבנה יראה שלמה בתוך הלב של האדם. זה נקרא. בית המקדש זה הלב של כל עם ישראל. בית המקדש הפרטי זה הלב הפרטי של כל אחד ואחד מאיתנו. כשמתגלה הדעת הזאת, מה נבנה בתוך האדם? בתוך האדם נבנה יראת שמיים שלמה. כפי ההתגלות של הדעת. אז עכשיו נסכם את מה שרבנו אומר. רבנו אומר שאדם זוכה לשבור את התאוות ממון, על ידי זה הוא זוכה שיתגלה חסד. וחסד אמרנו זה נועם השם, זה להרגיש את הנעימות של קרבת השם, שזה יותר מצד נועם ותענוג, זה גדול פי אין סוף מכל תענוגי העולם הזה. וכשזה מתגלה, נועם השם מתגלה, החסד הזה, אז רבנו אומר זה לא מגמר פה, מיד מתגלה דעת לאדם, והדעת זה דעת פנימית, כמו שהתגלה לעתיד לבוא. האדם מתחיל להבין את כל מאורעות העולם, החיים, בפרטיות, בכלליות. יש אנשים שנפתח להם הדעת, אז כל דבר שהם רואים, הם רואים דברים עליונים מאוד. וצריכים לדעת שהראייה שלנו היום, ההבנה שלנו היום, היא מאוד מאוד מוגבלת. כל מה שאנחנו רואים זה ראייה מאוד מוגבלת. אבל יש אנשים או שהם צדיקים גדולים, או שמסיבה אחרת, נפתח להם דעת, ברגע אחד רואים דברים אחרים לגמרי. פה רבנו אומר לנו איך להגיע לזה, שיפתח הדעת, שמתגלה הנועם הזה, נפתח הדעת, מתחילים לראות את הפנימיות, וזה בונה את בית המקדש, זה בונה את היראת שמיים בתוך לב האדם. זה הבנייה של הלב, זה נקרא בניית הלב. לכן, למעשה, כל הדרך הזאת, זה הדרך של הגאולה, הדרך של התיקון, שאנחנו, מה ששייך לנו בעבודה. אז כל זה זה הפסקה הראשונה של רבנו. שרבנו אומר, מיד אחרי זה גם הוא אומר, וזה בחינת התגלות התורה של העתיד לבוא, שנקראת אורייתא דעתיקא סתימא וכולי. אז אני אסכם את הדברים כדי להמשיך הלאה. רבנו אומר, להמשיך השגחה שלמה, לראות הקדוש ברוך הוא, זה על ידי שבירת אהבת ממון. ועל ידי השלוש עצות שאמרנו, הצדקה, תפילה, ולהשתדל מאוד לשמור את ההלכה בדיני ממונות. על ידי זה שרואים את התאוות ממון. וכשנשבר באדם, כפי כמה שנשבר באדם, התאוות ממון, כך האדם זוכה לשמחה ולחסד. והחסד שרבנו אומר פה זה נועם השם, לחזות בנועם השם. והנועם השם זה התגלות בתוך לב האדם. זה לא דבר חיצוני, זה דבר פנימי. יכול להיות שבחוץ הכל עולם כמנהגו נוהג, הוא כבר בגן עדן. יש אדם,
לפעמים אפילו יכולים, הוא יכול להיות בתוך צרות, בתור ביזיונות, מבזים אותו. אבל הוא, מהפנימיות שלו, איפה הוא נמצא? הוא נמצא בגן עדן. כי התגלה הגן עדן בתוך האדם. גן עדן, פעם דיברנו על זה, שגן עדן זה מדרגת לב. זה, מה זה הגן עדן? גן עדן זה נועם השם, שמתגלה בשלמות בלב האדם. אז האדם בגן עדן. אז יש, אנחנו יכולים להיות עכשיו קצת בגן עדן. אנחנו יכולים לעשות ביקורים בגן עדן, שאנחנו מרגישים את הנועם הזה. ואז מתגלה הדעת, הדעת שתתגלה לעתיד לבוא, וזה נקרא בניין בית המקדש שנבנה בתוך לב האדם, העירה שלמה. עכשיו, רבנו אמר את כל המהלך הזה. זה ודאי שאנחנו, יהיה רצון שנזכה ללכת בדרך הזאת. זה התכלית, לזכות ללכת בדרך הזאת, אין דבר יותר גדול מזה. אבל מצד שני, אנחנו יודעים כמה קשה ללכת בדרך הזאת. זה לא פשוט. עכשיו רבנו ממשיך ואומר, עיקר קבלת התורה על ידי השכל שהוא משה משיח. ופה רבנו מביא פסוק ממשלי, עיר גיבורים עלה חכם. ומי שיש לו בחינת משה משיח, יכול לקבל את התורה, ויכול להמשיך הערת התורה ללמד שאר בני אדם. כי התגלות התורה באה מהייחוד העליון. וזה מה שכתוב, והחכם יכול לקחת את הנפשות, להעלות אותם בבחינת מים נוקבים. בבחינת ולוקח נפשות חכם, ועל ידי האיחוד הזה נולד התורה, וכשעולה חכם עם הנפשות, בבחינת עיר גיבורים עלה חכם, על ידי זה ויורד עוז מפתחה. הקטע הזה שקראנו עכשיו, אני מאמין שכמעט לא מבינים כבר מה שרבנו אמר פה. זה כמעט כל מילה לא מובנת פה, מה שרבנו אמר. על הקטע הזה אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, אומר אם לא באנו לעולם והכרנו את רבנו רק בשביל הקטע הזה, אז דיינו. על הפסקה הזאת, כי רבנו אומר את אחד הסודות הכי גדולים בליקוטי מוהר"ן בפסקה הזאת. עכשיו בוא נתבונן קודם כל, נעשה סדר בדברים שרבנו אומר פה, ובעזרת השם קצת ננסה להבין את זה על פי מה שרבי נתן ושאר התלמידים של רבנו הסבירו לנו. רבנו אומר שההתגלות של התורה, הדעת, זה על ידי משה משיח. כשרבן אומר את המילה הזאת, משה משיח, עיקר כוונתו, יש לזה כמה משמעות, אבל עיקר כוונתו לצדיקים מאוד מאוד גדולים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל. כך רבנו קורא לזה משה משיח. למה זה דווקא כך? יש לו סיבות. אבל בעיקר זה הכוונה שלו, של רבנו. והוא אומר רבנו, והצדיק הזה יכול ללמד את כל העולם תורה. והוא עושה גם ייחוד. ואיך הוא עושה את הייחוד? על ידי שהוא לוקח את הנפשות ומעלה אותם בבחינת מים נוקבים. שזה מה שכתוב, עיר גיבורים על החכם. יש פה, רבנו מדבר, יש פה צדיקים מאוד גדולים שתמיד היו בעם ישראל, ברוך השם, מהאבות הקדושים ומשה רבנו ושאר הצדיקים במשך הדורות שלימדו את עם ישראל תורה. אבל רבנו אומר, ויש צדיק כזה שהוא יכל לקחת את הנפשות ולעלות אותם בבחינת עיר גיבורים על החכם. מה הכוונה? מה זה לקחת את הנפשות ולהעלות אותם? אומר רבנו פה דבר יסוד מאוד מאוד עמוק. אומר, כאשר האדם מגיע אל הצדיק, מתקרב אל הצדיק, מגיע אל הצדיק, אנחנו נראה בהמשך שיש לזה זמנים מיוחדים ומקומות מיוחדים שזה קורה, מצבים מיוחדים שזה קורה. אבל קודם כל בכלליות, מה הכוונה? הוא מעלה את הנפשות. הצדיק מעלה את הנפשות בבחינת עיר גיבורים על החכם. הסביר רבי נתן בליקוטי הלכות דבר מאוד עמוק. כאשר האדם מגיע אל הצדיק, אז אנחנו, אם נגיד שאנחנו כרגע מדברים על הנסיעה לאומן, נסענו לאומן. יכול להיות שגם קורה את זה אצל רבי שמעון בר יוחאי, בפשטות זה קורה, עושים לרבי שמעון בר יוחאי, עושים ליוסף הצדיק. אבל אנחנו ניקח כרגע, אדם נוסע לרבנו. נוסע לרבנו, ברוך השם, עוד 40 יום, ראש השנה, רבנו קונים כרטיסים, בעזרת השם יבוא הזמן, נרוס את המזוודות, ניסע לשדה תעופה, יש קצת דוחק, בעזרת השם זה ייקח הכל מהר, נעלה על המטוס, ניסע לרבנו. טוב, כל אחד מבין, אם היו מבקשים ממך לעשות תיאור, מה אתה עושה? היית כותב את זה בכמה שורות. אני הרסתי את המזוודה, עליתי, נסעתי לשדה תעופה, עליתי למטוס, וזה מכאן כבר, הכל מתגלגל. אומר רבנו, נכון, זה אמת. זה אמת בעולם הגופים. בעולם המעשה זה מה שקורה. אבל לכל אחד איתנו, ברוך השם, יש נשמה. אומר רבנו, בנשמות קוראים דברים אחרים לגמרי.
ברגע שאדם מתחיל לנסוע לצדיק, זה נעשה בשלבים, בשלבים, זה בהדרגתיות ובשלבים. אז אומר רבנו, הצדיק לוקח את הנשמה של האדם, ואנחנו לא יודעים את זה. אנחנו לא מכירים. יכול להיות יותר שאדם מגיע בדרך, באומן, הוא מרגיש שמחה, מרגיש קצת לפעמים, כל אחד לפי מה שהוא מרגיש, לפעמים ככה הוא נמצא באיזה עננים, לפעמים לא, לפעמים כן, זה לא משנה. אבל אומר רבנו, האדם, הצדיק, לוקח את הנשמה של האדם ומעלה אותה למקום רוחני מאוד גבוה. ואנחנו בכלל לא יודעים את זה. אנחנו בכלל לא יודעים את זה. ברור השם, מגיעים לאומן, שאוכלים שם את הסעודות, משתדלים גם קצת להתפלל, להגיד תיקון הכללי. בעיקר אנחנו מקפידים שהסעודות יהיו טובות. זה מאוד חשוב, לצאת ידי חובה של האכילה וכשרות. אז הבן אומר, אז הצדיק לוקח את הנשמות ומעלה אותם, זה נקרא בסוד העיבור. מה הכוונה? אנחנו לא מבינים בזה, אבל הנשמה עולה למקום אחר לגמרי. במקום הזה, אומר רבנו, הנשמה מקבלת תורה. היא מקבלת תורה. כביכול, אותה הנשמה שלנו, עכשיו הלכה לאיזו ישיבה של מעלה, ומלמדים אותה תורה, מלמדים אותה הבנות, מלמדים אותה השגות, מלמדים אותה אמונה. ואנחנו לא יודעים מכל זה. כל זה לא ידוע לנו. אחרי שעובר הדבר, עיר גיבורים עלה חכם. עולים, למה זה נקרא עיר גיבורים? עיר גיבורים, יש מקום כזה שנקרא עיר גיבורים, תל גיבורים, זה עיר גיבורים. זה מה זה נקרא? זה סוד הגבורות העליונות. זה הכל סוד, זה סוד הגבורות העליונות, שמשם מתגלית התורה, ואז הצדיק מעלה את הנשמות לעיר גיבורים, עיר גיבורים עלה חכם, הצדיק עלה עם הנשמות שבאו איתו, ואחר כך שעובר כל המהלך של התיקון הזה, בדרך כלל זה כשאנחנו חוזרים לארץ, זה אומר בנו, ההמשך של הפסוק זה, עיר גיבורים עלה חכם, ויורד עוז מבטחה. עוז זה התורה, אין עוז אלא התורה, והיא יורדת איתנו, כשהנשמות חוזרות לגוף. זה לא שאנחנו מתים, אבל החלק מאוד חשוב של הנשמה שלנו עלה למקום שעלה. וכשאנחנו חוזרים לארץ, הוא מתחיל לחזור אלינו, מתחיל לחזור הנשמה. ואז אנחנו חוזרים לארץ, אנחנו לא יודעים מזה. האדם קיבל אוצרות בתוכו. האדם קיבל בתוכו אוצרות. אבל האוצרות האלה עכשיו הם מבחינת זרעים. כמו משל, באדמה. יש פה אדמה, אנחנו לא רואים כלום. בא החקלאי, זרע בתוך האדמה הזאת זרעים. עכשיו יש בתוך האדמה הזאת פוטנציאל, כוח, להצמיח פה יער שלם. אולי חורשה שלמה, מה שזרו פה. פרדס שלם. עכשיו לא רואים כלום, עדיין לא רואים כלום. יעבור זמן, מה אנחנו רואים? פתאום האדמה נפקעת, מתחילים לצמוח אילנות בדבר הזה. זה משל. הנמשל זה אנחנו. עכשיו, כשעלינו עיר גיבורים, עלינו לאן שעלינו, אז הצדיק העיר בנו זרעים, הרבה הרבה מאוד זרעים של תורה, של דעת, של אמונה, של השגות, של הבנות, ואנחנו חוזרים לארץ. אנחנו לא יודעים את זה. אנחנו לא יודעים את זה. מה קורה? בלי שאדם שם לב, פתאום כל ההסתכלות שלו, כל החיים שלו, כל המוח שלו מתחיל להתהפך, מתחיל להשתנות. אדם מתחיל להסתכל על כל הדברים בכלל במשקפיים אחרות לגמרי. פתאום הוא הרבה יותר חי את הנקודה של האמונה. פתאום הוא מגלה בתוכו רצונות וכיסופים לעשות דברים אחרים לגמרי, מה שהוא מכיר. הוא אומר, רגע, אני לא מבין מה קרה פה. והרבה פעמים גם יש מניעות גדולות, פתאום לאדם יש ניסיונות חדשים לגמרי שהוא גם כן לא מכיר אותם. כל זה, כל המציאות של האדם, כל המציאות של החיים של האדם מתחילה להשתנות. אבל אנחנו צריכים לדעת, מה הנשמה שלנו קיבלה? הנשמה שלנו קיבלה זרעים, ניצוצות של תורה מאוד מאוד גבוהה. תורה מאוד מאוד גבוהה, זה התורה של הצדיק, זה התורה שמלמדים בישיבה של מעלה, במקום שנקרא עיר גיבורים. ואנחנו כולנו מקבלים את זה. הרבה פעמים אנחנו רואים את זה, וברוך השם, רואים את זה הרבה פעמים. אתה רואה בן אדם, הוא פשוט, הוא לא עכשיו תלמיד חכם, אבל כשהוא התקרב לדרך של רבנו, אחרי כמה חודשים, פתאום אתה שומע אותו מדבר כאלה דיבורים, אתה אומר, רגע, מה, אתה אדמור מחופש? איזה דיבורים אתה מדבר? מדוע? מכיוון שהצדיק זרע כאלה זרעים של דעת, ואומר רבי נתן בליקוטי הלכות, אומר, ובאמת הדעת של רבנו זה גבוה מעל גבוה. זה כל כך גבוה, אנחנו אפילו לא מבינים עד כמה זה גבוה. זה האדם שזוכה להתחבר עם הדעת של רבנו, הוא יכול להיות שבעולם הזה
בלבוש של העולם הזה הוא נראה בן אדם פשוט. קצת לומד, קצת עובד, קצת מסתובב, לפעמים מתבלבל, לפעמים לא מתבלבל. אבל הדעת שלו היא במקום כזה גבוה, כזה גבוה, וזה הטעיה. זה הטעיה שככה, שבעולם הזה אנחנו לא רואים את כל זה. לכן, כל זה מאיפה זה נמשך? כל זה נמשך מהסוד הזה, עיר גיבורים עלה חכם ויורד עוז מבטחה. הנשמות יורדות מעיר גיבורים, הם יורדים עם מוח אחר לגמרי. ואנחנו פתאום רואים את זה. כל אחד מאיתנו, שאחרי השיעור יעשה קצת חשבון נפש, יכול להסתכל על עצמו, או על האנשים שהוא מכיר, עליו שעשה פעם, פעמיים, וזה גם בפעם השנייה, זה עוד זרעים חדשים, וגם הצדיק מאבד את האדמה, מכין פה דרכים חדשות, כל נסיעה זה עיבוד חדש, זה זרעים חדשים, זה עיבוד חדש, זה הכל חדש לגמרי. ואז, אם האדם מתבונן, כי כל זה בא בהיסח הדעת, אז אנחנו לא שמים לב. אם אנחנו עושה חשבון הנפש, פתאום האדם מסתכל על עצמו, או על האנשים שהוא מכיר, אומר, רגע, זה בן אדם אחר לגמרי. אני לא מכיר את עצמי. אני יודע, אני במצבים, בניסיונות מסוימים, אני יודע איך הייתי מתנהג, איך אני מגיב. אחרי כמה חודשים, אחרי שנה, שנתיים שהוא נסע, פתאום הוא נשמה אחרת לגמרי. כל זה, זה בא בסוד, בסוד הזה, בסוד עיר גיבורים על החכם. הצדיק עולה, מעלה את כל הנשמות למקום אחר לגמרי, וממשיך השגות, ממשיך תורה, ממשיך אמונה אחרת לגמרי. וזה לא מתגלה מיד. אנחנו באים לארץ, מתחיל לעבור, חוזרים למסלול, לשגרת חיים, וכל יום מתחיל להתגלות באדם פתאום עוד הבנה, עוד דעת, עוד אמונה, ובלי ששמים לב אנחנו כבר במקום אחר לגמרי. ובאמת, ברוך השם, אני מאמין שכל מי שנוסע, לפחות שנתיים, שלוש, כבר התחיל לראות את זה, וראה את זה. אני רוצה להגיד לכם, שהשם מזכה אותנו, כבר 24 שנים אנחנו נוסעים. אני ראיתי איך אנשים, המהות שלהם השתנתה לגמרי, כאילו בן אדם חדש. אפשר להגיד, לא בלשון הפרזה, זה כמו גלגול חדש. אדם נסע פעם, פעמיים, מתחיל אצלו גלגול חדש לגמרי. כאילו בן אדם, פנים חדשות באו לפה. בן אדם אחר לגמרי. כל זה, זה הכוח, זה מה שרבנו אומר, זה הכוח של הצדיק. רבנו אומר, בהמשך, רבנו אומר, וצריך לבקש מאוד ולחזור אחר חכם כזה ולבקש מהשם יתברך שיזכה למצוא חכם כזה שיוכל לעלות אותו בכזה דבר, בכזה עלייה. אומר רבי נתן דבר נורא על התורה הזאת, אומר בליקוטי הלכות רבי נתן דבר נורא מאוד. הוא אומר, יחידים בדורות ידעו את הסוד הזה. יחידים בדורות ידעו שיש כזה תיקון לקחת את הנשמות ולעלות אותם לכזה מקום ולתת להם את כל הבחינות האלה שדיברנו. לכן רבנו אומר שהאדם צריך לבקש מאוד, לבקש מאוד אחרי, לבקש מאוד אחרי צדיק שבאמת יכול לעלות אותו. כי יש הרבה אנשים שאומרים, אני יכול לעשות, אני יכול לעשות. אף אחד לא אומר שזה באמת, באמת נכון. אנחנו לא, מאיפה אנחנו יכולים לדעת אם זה נכון או לא נכון? לא פוסלים אף אחד חס ושלום. ואנחנו לא יכולים לדעת אם זה נכון. אבל רבנו כל כך היה חזק בדבר הזה, שרבנו לפני פטירתו לקח שני עדים, והוא אמר, לקח שני עדים, והוא אמר את זה, אז זה מה שרבנו אומר. רבנו אומר שאחד היסודות, זה אחד היסודות הראשונים של כל הנסיעה לראש השנה. כל הנסיעה לראש השנה של רבנו זה לזכות לבחינה שנקראת עיר גיבורים עלה חכם ויורד עוז מבטחה. להתקלל בתיקון הזה, הנורא והיום, זה תיקון נורא והיום, הדבר הזה, שמה כל אחד באופן פרטי יכול לזכות. אבל במקום אחר, רבנו אומר, הוא באמת כל אדם קשור עם אין ספור נשמות. אנחנו לא קשורים רק עם עצמנו. זה כמו שלאדם בעולם הזה יש הרבה אנשים שהוא מכיר, הרבה אנשים שהוא בקשר איתם. היום הקדוש ברוך הוא רצה לגלות משהו מהפנימיות. הוא רצה לגלות משהו, סודות מהפנימיות, אז זה הכל ההנהגה של העולם, זה הכל סודות של פנימיות. מה הוא עשה? הוא עשה כזה דבר שנקרא פייסבוק. אתם יודעים מה זה פייסבוק? פייס זה פנים, בוק זה ספר, נכון? מה זה פנים? פנים זה פנימיות. הפנים של האדם, למה קוראים לזה פנים? כי בפנים מתגלה הפנימיות של האדם. כשמסתכלים על היד של האדם, אתה לא יכול לדעת איך הוא מרגיש, מה הוא חושב, אם הוא שמח או עצוב. היד לא אומרת כלום מהפנימיות. הפנים אומרים מהפנימיות, לכן זה נקרא פנים, מלשון פנימיות. אז הפייסבוק זה סוד הפנימיות של התורה, בוק זה ספר, זה הסוד של פנימיות התורה. שאלו, תשאלו, מה הקשר? מה בין פייסבוק לפנימיות התורה? איזה קשר יש? הקדוש ברוך הוא מלמד, בכל דבר הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו סודות.
בעולם הזה, האדם יודע, אני מכיר 30 אנשים. חלק קרובי משפחה, חלק חברים, חלק בעבודה, זה מה שאני מכיר. אדם חשב, אני קשור רק עם 30 אנשים. כשהתגלה הפייסבוק, מה קורה? פתאום האדם מקושר עם אנשים בכל כדור הארץ. שתי לחיצות כפתור, היום זה, סליחה, זה כבר, בדור הקודם זה היה שתי לחיצות כפתור. היום כבר מדברים למחשב, נוגעים במחשב, הכל מתקשרים, אחד עם השני. ומה זה? פתאום האדם, היום מספרים לי, היום, לפני כמה זמן פגשתי מישהו, אמר לי, אתה יודע כמה חברים יש לי בפייסבוק? אמרתי לו, כמה? הוא אמר לי, 3,000 חברים. אז אמרתי, אז התגלה לי הסוד של הפייסבוק. אמרתי, זה הסוד, שהפייסבוק מגלה עם כמה נשמות אנחנו קשורים. מה שלא ידענו, לא ידענו שאנחנו קשורים עם אחד בלוס אנג'לס. אדם היה, מה לי בלוס אנג'לס? לא הייתי שם, לא מכיר. פתאום יש לו חברים בלוס אנג'לס, יש לו חברים בקונגו, יש לו חברים בטיבט, בכל מיני מקומות בעולם, הכל דרך הפייסבוק. מה זה, אז מה זה מגלה? זה מגלה את התקשרות הנשמות. הנשמות שלנו, הבן עומד זה במקום אחר, וזה כתוב הרבה בכתבי רבנו הארי, שבאמת כל יהודי מצד הנשמה קשור עם אין ספור נשמות. לפעמים אלפים ורבבות, ויש אנשים שקשורים בכלל עם מאות אלפים ואפילו מיליונים של נשמות. לאדם אחד, אבל אנחנו לא יודעים את זה. זה הרובד הנסתר, זה הפנימיות. לכן הפייסבוק מגלה את הפנימיות, מגלה את כל מיני התקשרויות שבפנימיות. אז הבן אומר שכשאדם, בתורה אחרת, הבן אומר, כשאדם זוכה להיות בראש השנה אצל רבנו, ובחינת עיר גיבורים הלך חכם ויורד עוז מבטחה, שמתגלה לא תורה, שמתגלה לנשמה שלו תורה, זה לא רק מתגלה לנשמה שלו תורה. עכשיו הוא יושב, יכול להיות, עם עוד 10,000 נשמות, והוא מלמד אותם את התורה הזאת שהוא התגלה לו. לכן, כל התיקון הזה, זה לא רק תיקון פרטי שלנו, זה תיקון של כלל עם ישראל. הבן אדם הלך, אנחנו לא יודעים את זה, אבל אנחנו ראינו את זה, ממש בעיניים ראינו את הדבר הזה. ככל שאדם יותר נוסעים, פתאום אתה רואה אנשים שבכלל לא קשורים, מתחילים לקבל דיבורים, לדבר דיבורים, שבכלל זה היה זה מראש השנה של רבנו נמשכו הדיבורים האלה. איך הם יודעים את זה? מה פתאום הם מתחילים לדבר את זה? היה נשמה שקשורה איתם, היא הייתה בראש השנה, היא קיבלה תורה, ובעולם הנשמות, בדיבורים של הנשמות, היא מספרת להם את כל התורה הזאת. פתאום אדם, הוא קם בבוקר, הוא יודע דברים חדשים, שהוא לא יודע מאיפה הוא יודע את זה. איזה נשמה קרובה אליך, הייתה באומן, קיבלה תורה, והיא סיפרה לך את זה הלילה, ואתה לא יודע את זה בכלל. זה נקרא התקשרות בעולם הנשמות. התקשרות בעולם הנשמות. לכן, הנסיעה זה לא רק בשבילנו באופן פרטי, זה עבור כלל ישראל. לפני כמה ימים, אז הרב ברלנד שליטה דיבר עם הרב מורגנשטרן. אני לא יודע אם... הרב מורגנשטרן אחד מהמקובלים הכי גדולים בדור שלנו. יהודי צדיק מאוד, אנחנו גם זכינו להכיר אותו. אז אתם יודעים מה הוא אמר לו? הוא אמר לו ככה, זה השיחה הזאת מודפסת. אז הוא אמר לו, מה ש... הוא אמר לו, בשנה שעברה לא הרב ברלנד ולא הרב מורגנשטרן היו בראש השנה אצל רבנו. אז הוא אמר לו ממש במילים האלה, הוא אמר, המלחמה קרתה בגלל ששנינו לא היינו בראש השנה. הוא אמר, אנחנו צריכים לעשות מסירות נפש, הוא אמר, להיות עכשיו שנינו שנזכה להיות בראש השנה, כי זה ההמתקה. אז צריכים לדעת, בעזרת השם, שיצאנו מתקופה, שלושת השבועות, והשנה זה לא היה פשוט. כל העניין של המלחמה, עם ישראל הקריב קורבנות לקדוש ברוך הוא, זה לא דברים פשוטים. ברוך השם שכרגע יש הפוגה ושקט. אבל אנחנו צריכים לדעת, רואים את כל העולם רועש וגועש, כל העולם זה באמת באמת, מי שמסתכל ביישוב הדעת, רואה שיש פה רעידות אדמה לא פשוטות. ברוחניות יש פה רעידות אדמה מאוד לא פשוטות. אתה רואה כל העולם מתהפך. אנחנו צריכים לדעת, הקדוש ברוך הוא גם לימד אותנו. בכל המהלך של החודש האחרון הוא גם לימד אותנו כמה וכמה לימודים לא פשוטים. אני חושב שהלימוד הראשון שלימד אותנו, הוא אמר, אין עוד מלבדי. תראו איך אני שומר עליכם. אין פה מישהו ששומר עלינו. אין מי שישמור עלינו חוץ מהקדוש ברוך הוא. המנהיגים שלנו, הקדוש ברוך הוא יעזור, יחזרו בתשובה, יקבלו דעת. אבל אנחנו רואים שהם לא יכולים לשמור עלינו. אין להם את האפשרות לשמור עלינו. העולם, בואו אנחנו מחפר אבון. איזה גילויי אהבה יש אלינו בעולם. היום מישהו אמר שישראל התנהגו כמו הנאצים בשואה, במלחמה הזאת. היה שם, לא יודעים,
איזה השגה, איזה השגה ירדה לאותו אותו טיפש, איזה ראש ממשלה באחד המקומות בעולם. איזה, עד כמה הם טיפשים, רוצחים, עובדים, לא מדברים שום מילה. יהודי עשה איזה פעולה להגן על עצמו, אבל עד הרבה, זה לטובה. אתם יודעים למה זה לטובה? שלא יהיה לנו שום ביטחון ושום סמיכות דעת ושום אדם שבעולם. בשום אדם שבעולם, זה הקדוש ברוך הוא מלמד אותם. זה פרק אמונה, קדוש ברוך הוא מלמד. כמה אתם, ברוך השם, כמה ניסיתם להיות הכי הכי נקיים, נקיים במלחמה הזאת, תראו מה אומרים עליכם, אומרים שאתם נאצים. כל זה בא ללמד אותנו פרק באמונה, אין עוד מלבדו. אנחנו צריכים, בעזרת השם, לדעת, הקדוש ברוך הוא נתן לנו עכשיו נייחה, שקט. אבל זה לא הולך להיות הרבה זמן. הזה. כי הקדוש, לא מציבות שליליות, מכיוון שהקדוש ברוך הוא מוליך את הגאולה. זה הכל מה שקורה בעולם, זה הכל להרעיד את העולם ולהכין אותנו לקראת גאולה. מה זה אומר לנו? הלכה למעשה, צריך לדעת, אנחנו צריכים להתחזק בתשובה, בתפילה, בכל מה שאדם יכול לעשות. אחד המרבה, אחד הממית. היום, מה שאדם יכול לעשות במקום שבו הוא נמצא, תעשה. אם זה רצונות טובים, אם זה ללמוד קצת תורה, אם זה לקיים מצוות, כל אחד ביכולות שלו לדבר עם הקדוש ברוך הוא, להתחזק בתפילה, ומאוד מאוד חשוב לחזק את האחרים, לחזק את עם ישראל. מה שזה, זה אחד הדברים הכי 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 גדולים עכשיו, זה להגיד, לחזק את הנשמות, למי שמוכן לשמוע, לעשות מסירות נפש, לדבר איתו, לחזק איתו. הקדוש ברוך הוא רק יראה לנו ממש כחוט השערה, אז כמה פחדים, כמה חרדות, זה הרואים, הנשמות חלשות, אבל החולשה הזאת היא עושה כלי לקבל אמונה, לחזק היום באמונה, לחזק זה הדבר הכי הכי חשוב עכשיו. ואנחנו צריכים לדעת, הקדוש ברוך הוא אמר לנו, במלחמה הזאת הקדוש ברוך הוא אמר לנו, אני שומר עליכם, ואני רוצה לעשות לכם ניסים, אני אמשיך לכם לעשות לכם ניסים, רק תחזקו אותי לעשות לכם ניסים. זה כתוב, תנו עוז לאלוקים, מה זה? תנו כוח לקדוש ברוך הוא, זה הפירוש של הפסוק. אנחנו צריכים לתת לו כוח, כביכול בהנהגת העולם, שיש בחירה, הקדוש ברוך הוא אומר, תנו לי את הכוח לעשות לכם ניסים. אז צריך לדעת, יש רצון, הקדוש ברוך הוא גילה לנו, יש לו הקדוש ברוך הוא רצון לעשות לנו ניסים ונפלאות, ולגאול אותנו ברחמים גדולים. יש את זה, ראינו את זה במלחמה הזאת. אנחנו צריכים לתת לקדוש ברוך הוא את האפשרות לעשות את זה. צריך לחזק את הקדוש ברוך הוא בדבר הזה. איך? על ידי שנתחזק. בתפילה, בתשובה, באמונה, ומאוד מאוד לחזק את האחרים. לחזק את נשמות ישראל. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים וחסדים. עכשיו, רק אנחנו רוצים להגיד, כמו שאתם רואים, אז אני רוצה להגיד משהו, שברוך השם, בחודשיים, שלושה האחרונים, באמת מאוד הייתה פה התחזקות נפלאה מאוד בדבר הזה. וגם בעוד כמה מקומות, ואני רק רוצה להגיד, אנחנו שומעים את התוצאות, כי מגיעים אלינו תגובות. אז אתם הרבה פעמים, אתם נותנים דיסק בהפצה, אתם לא יודעים מה קורה עם הדיסק הזה, אבל התגובות מגיעים אלינו. אני רוצה להגיד לכם כמה וכמה פעמים בתקופה האחרונה שאנשים קיבלו דיסק, ואני רוצה להגיד לכם, זה הפך להם את כל החיים. ועל כל פנים, בוודאי שזה מחזק, וזה נותן כיווני מחשבה. ועם ישראל צמא, יש צמאון מאוד מאוד גדול, עכשיו, זה עת רצון. לכן, מספיק שבן אדם קיבל דיסק, והיה לו מזה עירור אחד של תשובה. ומתקשר אליי לפני כמה ימים, אני רוצה להגיד לכם, לספר לכם משהו, אחד מאנשי העסקים הכי גדולים באזור תל אביב. אדם, זה... וברוך השם, אני הרבה שנים, כמה שנים לא הייתי איתו בקשר, בעבר היינו בקשר, וכמה שנים לא היינו בקשר, שאני לא ידעתי, אבל פתאום הוא סיפר לי שברוך השם הוא מתחזק, הוא קצת, הוא עדיין לא חוזר לגמרי, אבל הוא בכיוון. הוא אומר לי, יום אחד אני יורד למטה, והיינו בקשר קצת. הוא אומר, אני מגיע לאוטו, אני רואה על המגב את הדיסק שלך מונח פה. הוא אומר, באותו רגע אמרתי לקדוש ברוך הוא, אתה מדבר איתי יותר מדי ברור. כבר ברור. אז ברוך השם, רק שהוא מצא את זה, כמה שזה פעל עליו לטובה, הדבר הזה.
אז בעזרת השם, צריך לדעת, באמת העניין של ההפצה, ולחזק את האחרים, להתפלל על זה, שעם ישראל יזכה לחזור בתשובה. עם ישראל יזכה לחזור בתשובה, אנחנו נראה את כל המראים בישים סביבנו, הקדוש ברוך הוא משאיר אותם בתוך המנהרות שלהם. יקבור עליהם את המנהרות בעודם בחיים. יהיה רצון שיזכה לעסוק בתשובה, להעיר לעם ישראל את האור של התשובה, והקדוש ברוך הוא יגאל אותם ברחמים וחסדים.